אז מה קורה חברים? אנחנו בעוד סרטון חדש, אנחנו בסרטון של מייזובויזו, והנה שלומי ושימי, יותר נכון. עכשיו הם מרוויחים לי $5 ושימו צו ולייק. והיום אני בלי חבר שלי כי הוא לא מאשר אותי בפורטנייט. עכשיו אני צריך לקנות חיות. הנה, יש לי את סימי, יש לי את שלומי, ואני רוצה עכשיו לקנות את איזי, אם אני לא טועה. כן, זה איזי גוט. למה שאתם גוטס? אפשר לכתוב? רגע, אפשר לכתוב בעברית. בושה, לא מכבדים. טוב, אז אני אכתוב פשוט אתם קראו לחיה הזאת גוט. אתם איך אני אתן לכם שם. אוקיי, שימו צו ולייק אוקיי, לא טוב, מההתחלה. שימו צו לנתי. בוא נשמע. שימו צו לנתי. אוקיי, מצוין. אוקיי, שימו צו לנתי. אתם שימו צו לנתי. יודעים מה? אני אשים אתכם ליד האור שלי. לנתי. אוי לא. אתה מעצבן אותי, בוא לכאן. אתה תהיה כאן. רק לעכשיו. תישאר שם. טוב. אוקיי. אוקיי, יש לי בשבילכם משהו.
סוסים. אוקיי, עכשיו שומעים אותי ככה. אני פשוט רק בדקתי איך שומעים אותי. אוקיי, אני אקרא לו צ'יקי. צ'יקי זה טוב. צ'יקי. צ'יקי. שהוא עושה אוקיי, נראה. לא יודע. שימו כן, מה סב תגידו? לנתי. ייי! שימו סב לנתי. אתם חמודים. שימו סב אתם גוט. לנתי. רגע, אולי אני פשוט אבדוק איך קוראים לזה. שימו סב לזה. לנתי. אתם. אתם. שימו סב לנתי. טוב, אוקיי, תישארו כאן. שימו סב. תהנו. 2,000 בשביל משהו בית חדש. טוב. אני יכול לקנות סקינים. אוקיי. טוב. אני אקנה גם את זה. דובי! אוקיי. אני אשים עכשיו משהו כזה מפחיד. כמו זה. הנה. אני אקרא לו דובי. דובו. כן, דובו זה טוב. דובה. זה דוקטור בכלל. בוא ננסה את זה. היי, דובה. מספיק טוב בשביל להיות מפחיד. דיר. אייל. אני פשוט אקרא לכם אייל. לא לכם, יש לי כבר. אייל. אם אני לא טועה, ככה כותבים אייל. אוקיי. אם אני לא טועה, יש לי משהו. אולי זה? Protein tubes with that white sauce. אוקיי, זה טוב. אני אשים את זה כמשהו. Right. Okay. Protein tubes with that white sauce. Protein tubes with that white. זה פשוט קטע אותו, אבל בסדר. Protein. שימו סב לנתי. הופה. כן, זה טוב. Protein tubes with that white. טוב, חזרתי עם הקול הרגיל שלי, ואני בחורה. דובה. תעשה עוד פעם. היי. דובה. אוי, עכשיו החיות הופכות להיות יותר יקרים. שימו סב לנתי. הנשר. שימו סב לנתי. זה מה שאני חושב על זה.
אמריקה. טוב, אני אתחיל לחפש עכשיו את הסאונד של אמריקה עם הינשוף. אז אני תכף אחזור אליך. אוקיי, מצאתי סאונד, אז בואו ננסה. מספיק. בוא נשמע. מספיק טוב. בוא לכאן, אני רוצה לשמוע אותך. שימי, בוא לכאן. שימו סב תישאר כאן. לנתי. טוב. יש עוד? רציתי אותך, אבל מה זה? תוכי! טיק טוק. טיק טוק. טיקי טוק. טיקי? לא. טיקי טוק. טיקי טוק. לא טיק טוק. טיקי טוק. טיקי טוקה. מספיק טוב. טיקי טוקה. עכשיו אני אצטרך לחפש סאונד של, אם אתה שמתקשרים הצליל של אייפון, אז אני תכף חוזר אליכם. לאחר חיפושים קצרית מצאתי. הנה, אני רק אשמיע לכם. אוקיי, הבנתם. אוקיי. אוקיי, מספיק טוב. אהבתי. מאוד טוב. שימו סב לנתי. אוקיי חברים, זה הסרטון להיום. אם אתם רוצים חלק 2, אז שימו לייקים ושימו סאבים אם בא לכם, אני לא מכריח. ותכתבו גם בתגובות אם בא לכם, כן? אז יאללה, ביי.